הפעילויות שלנו תמיד כללו, כשהיינו נכנסים פנימה, ואז היינו יוצאים עם, עם, עם רכבים משוריינים, בדרך כלל עם כל מיני רכבים מוגנים, שהיו לוקחים אותנו חזרה לבסיס, או לצאת מהעיר שבה עשינו את הפעילות. בסוף אז פעילות תמיד היה, היינו נכנסים לתוך הרכבים האלה, רכב הזה נקרא זאב, זה רכב גדול וחזק, ובתוך הרחובות הקטנים בכל העיירות של, בכל הערים הפלסטיניות, יש תמיד רחובות נורא צרים ותמיד מכוניות בצדדים. ואיזה קטע כזה, שפשוט הנהג היה נוהג, כאילו היה נוסע ו... יודעים, זה לא, זה, לא רק שהוא לא היה עושה שורט בקטנה, הוא היה מוריד מראות, הוא היה בכוונה... זה היה צחוקים שלהם, אתה יודע, הוא היה אומר בקשר בדיוק חבר שלו, וואי וואי, אתה לא מבין מה, מה קרה עכשיו לרכב של, של הפ, בפינה של הרחוב הזה והזה. הוא פשוט היה נכנס, אתה יודע, מוריד אותו, משפשף אותו, מוריד לו את הפגוש, מוריד לו את הדלת. זה כאילו, אתה לא יכול להתקשר לצהל ולהגיד להם, תשלמו לי על הרכב שהלך לי. זה הלך לך רכב, זה... בעצם כל הרכוש שלך נהרס ואין לך יותר מה לעשות איתו.